אנשים רבים פוחדים מעין הרע. פוחדים גם מכשפים, כללות ושאר כוחות מיסטיים, שלא תמיד ברור לנו כיצד הם פועלים. אבל ככל שנלמד ונבין איך הדברים פועלים, כך נוכל להישמר ולהסיר את החששות. ראשית כל, צריך להבין שהכוח היחיד שקיים בעולם הוא הקדוש ברוך הוא. כל הכוחות שאנו מכירים בעולם הם רק שליחים שעושים את רצונו. אם יש אדם חזק ומאיים, מצבים לא נעימים או שאר איסורים שפוקדים את האדם, זה רק בגלל שהקדוש ברוך הוא שלח אותם. עין הרע, כשפים או כל כוח אחר בעולם, כל אלו לא יכולים להזיק לנו מכוח עצמם אם השם לא רוצה בכך. מכאן נבין שגם אם כבר עשו לנו עין הרע או הזיקו לנו בדרך מיסטית אחרת, תמיד אפשר לבטל את הדברים על ידי תפילה לקדוש ברוך הוא מעומק הלב, ואמונה שלמה שאין עוד מלבדו, והוא זה שנותן את הקיום לכל הכוחות בעולם. הרי גם אם כוח מסוים בא כדי להזיק לנו, הקדוש ברוך הוא שולט על הכוח הזה ויכול לסלק אותו מעלינו בכל רגע, ולהביא לנו כוחות טובים שיועילו לנו. אדם צריך לרכז את כל כוחו באמונה פשוטה בקדוש ברוך הוא, שיוציא אותו מכל מצב. כעת נשאר לנו להבין מדוע הקדוש ברוך הוא שכל כך אוהב אותנו ורוצה רק בטובתנו, ברא כוחות מזיקים כאלו בעולם. צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא רוצה שנצמח, שנצליח ונגיע גבוה ככל שאפשר. הוא רוצה לתקן אותנו כך שנהיה במצב הטוב ביותר בשבילנו. כמו אב שרוצה שבנו יגיע למקום הטוב ביותר עבורו, ולכן הוא מחנך אותו מתוך האהבה שלו. אבא טוב שאוהב את בנו דואג להעמיד אותו במקום כשהוא נוהג לו כשורה, כך שהבן יחזור לדרך הטובה. עדיף להעניש אותו כעת כדי שיהפוך להיות אדם טוב יותר, מאשר לתת לו להידרדר למקומות לא טובים בשבילו. כך הקדוש ברוך הוא שאנו בניו דואג להביא אותנו אל הדרך הטובה, ולכן הוא חקק בעולם חוקי טבע מיסטיים שאולי לא נעימים כל כך, אבל הם שומרים עלינו בדרך הנכונה. עין הרע לא פועל סתם כך. עין הרע נגרם כתוצאה מהתרברבות וגאווה. כאשר אדם מקנא באחר, נוצר עין הרע. אם אדם יראה לכולם את הרכב החדש והמפואר שלו, יתפאר ביופי שלו או יתגאה בהצלחה שלו, שלא יתפלא אם יגלה שעין הרע מרחפת מעליו. אדם צריך לסגל לעצמו ענווה וצניעות. אדם שמבין שהקדוש ברוך הוא שולט בעולם לא יכול להתגאות. הוא מבין שהיופי, הרכוש, ההצלחה וכל שאר הדברים שיש לו זה מתנה שקיבל מהקדוש ברוך הוא, זה לא באמת שייך לו. אדם עני שחי מנדבות לא יכול להתרברב בכסף שקיבל מאחרים, כי הוא מבין שזה לא שלו. כך אנחנו לא יכולים להתפאר במתנות שקיבלנו מהשם. לא צריך לחיות כמו מסכנים מתוך פחד. אפשר לקבל הכל, להצליח, להתעשר ולשמוח מתוך עבודת השם, אבל רק מתוך שיש לנו צורך בדברים האלו, ולא מתוך מניעים של גאווה. אם נרצה את הדברים כדי להרגיש מוצלחים יותר מאחרים או לחוש עליונות, נהפוך את עצמנו לפגיעים. הקדוש ברוך הוא יראה לנו שאין לנו במה להתגאות. ענווה זה לא עניות ומסכנות. ענווה היא ההבנה שהשם יתברך שולט בעניינים. צריך לזכור שהעבד של המלך גר בארמון וחי כמו מלך. הוא מקבל כל מה שהוא רוצה, רק שהוא מבין שהוא עבד ושכלום לא באמת שלו. אם הוא יעלה על כיסא המלוכה ויגיד שהוא המלך, מהר מאוד יעיפו אותו מהארמון והוא יישאר בלי כלום. יוסף הצדיק היה מלך והעין הרע לא שלטה בו. משה רבנו היה ענק שבענקים, ובכל זאת התורה מעידה עליו שהיה הענב מכל האדם, עבד השם. דוד המלך קיבל הכל, בכל זאת התפלל תפילה לעני. כי אם אדם מבין שהוא עבד של הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא הופך אותו למלך. כאשר האדם הוא בעל גאווה שחושב שהוא שולט בעניינים, השם יתברך נותן לו להסתדר לבד עם כוחות מיסטיים כמו עין הרע שאין לו מושג איך לצאת מהם. אבל כאשר אדם הוא בעל ענווה שממליך את הקדוש ברוך הוא עליו, אז מלך העולם דואג לתת לו את כל רצונו, ולא לתת לשום כוח רע להתקרב אליו. כוחות לא טובים אמנם קיימים בעולם, אבל רק משום שהקדוש ברוך הוא נותן להם את הכוח לפעול. כשאנחנו הופכים את עצמנו לעבדים של הקדוש ברוך הוא, שום כוח בעולם לא יוכל להזיק לנו.